מה לאכול על ההר עד עכשיו. תגיד לי, איך הצלחתם לטשטש את העקבות? ציפור עזרה לנו. ציפור עוזרת לאריות. בדיוק כפי שלכם. אזור. אתה תעזור לנו. נראה לך שנצטרך מאיזה פחדן עזרה? אולי זורם בי עוד דם של מלך. אבל היה זה מופסה שאת בנך הרג. היה זה מופסה שלכד אותך כאן, הרים עליך בכל רגע. אני אוביל אותך אליהם, ולמיללה. מיללה היא אגדה שמספרים לגורים. היא רק איזה חלום. אז תגיד את זה לקוף, הוא מוביל אותם אליה. תראו אתכם, להקת זאבים רעבים, נאחזים בצל ההר, אבודים בשלג, רק הזדמנות אחת לנקמה. אני. נקמה. ומה עם אבא שלך? בגלל מופסה, אין לי יותר אבא. הוא עשה את זה. כן, אתה איבדת אבא, ואני בן. דקה, תצטרף אליי. יחד ננקום את דם המשפחה. זה זמן לנקום ביחד.